שוער של קבוצת סרי פנג מהליגה המלזית הצליח לספק 20 שניות של כאוס לפנתיאון. זה קרה במשחק של קבוצתו מול קדה במסגרת ליגת העל המלזית, כאשר קדה הובילו 1-0 עד הדקה ה-90. כאן נכנס לתמונה השוער של קבוצת סרי פנג, שעלה לכדור הקרן בתוספת הזמן, הישר לרחבת היריב במטרה אולי להשוות את התוצאה, אבל במקום לצאת גיבור, הוא יצא קצת שיקור, עם שני פספוסים מצחיקים של הכדור, כולל בביתת מספריים שהפכה כמעט לבישול דרמטי, אך נחסמה במהירות מהקו. ואם כבר דרמה, אז קדה יצא מיד להתקפה מתפרצת, וחלוץ הקבוצה הצליח גם כן לספק כדור עלובה קום במיוחד שלא עשה כלום. בסיום 1-0 ובאמת 20 שניות מעולות של כדורגל, עקום וקצבי, מי צריך יותר מזה?